בשבוע הבא יפתח באשדוד הפסטיבל הבינלאומי לריקודים סלונים. כ-800 רקדנים מהארץ ומהעולם השתתפו בו, ואנחנו פגשנו שניים, את מיכל ואת שיין, בני ה-13, שחולמים בעצמם להפוך למקצוענים. שאהבתי את זה, ראיתי שזה מדהים לי, כי אני אוהב לרקוד, אני אוהב את הרגש שם, איך תלך בזה. ראיתי פלמנגו בטלוויזיה, אני מאוד התלהבתי, וחשבתי שקוראים לזה ריקודים סלונים. אז אני באתי לריקודים הסלונים, והתאהבתי בריקודים, ולא רציתי לעזור. יש לנו לרוב 5 פעמים אימונים בשבוע, לפעמים גם 4. שעתיים וחצי כל אימון, אימונים מאוד קשים, מאמצים. יש לנו לא רק ריקודים סלונים, אנחנו גם מתאמנים בלט, כושר גופני מאומת. אנחנו מתאמנים לתחרויות בינלאומיות. עכשיו היינו ברוסיה למשל, אני רוצה להיות מתאמנת בינלאומית. השבוע הזה יש לנו את תחרות הבינלאומית פה באשדוד, שאליה אנחנו כמובן מתאמנים ממש הרבה. המשפחה שלנו מאוד תומכת, אנחנו לוקחים שיעורים פרטיים, עוד את המשפחה שלנו. אנחנו לוקחים כל מיני שיעורים מעבר לריקודים הסלונים, לכושר הגופני שלנו. המשפחה זה הכל. בלי המשפחה שלנו, אנחנו לא יכולנו להיות פה. הריקודים הסלונים נותנים לנו אינטליגנציה, חוכמה. חוץ מזה גם הוכיחו מדעית שזה מוחק 80% שיהיה עד זה. הריקודים הסלונים מפתחים לא רק בעניין הפיזי, הם מפתחים גם משהו במחשבה. אני חושבת שגם בעניין הפיזי, יש לנו כושר גופני מאומץ, אז גם אנחנו מפתחים את השרירים שלנו ואת הסיבולת הגופנית שלנו, וככה זה יכול לעזור לנו גם עכשיו וגם בעתיד. אל תשכחו איפה